שלום, ברוכים הבאים לסרטון ASMR בעברית. היום אני רוצה לספר לכם על הקניות שעשיתי לאחרונה בחנות שנקראת איב רושה. כאן יש לי שקית עם המוצרים שאני אספר עליהם היום, ומוצרים מגיעים בשקית בד מיוחדת, תיק בד מיוחד, כי חברת איב רושה מאוד שומרת על הסביבה, לכן אף פעם לא תקבלו שם שקית ניילון, ואפשר לרכוש תיק בד שהוא מתקפל ואפשר להשתמש בו הרבה פעמים. נתחיל מזה שאני הצטרפתי לחבר מועדון וקיבלתי מעטפה שנקראת My Loyalty Card, ככה היא נראית, ובפנים יש לנו מידע על הטבות של חבר מועדון. אני אראה לכם. קודם כל רציתי לציין שבמוצרים של חברת איב רושה אני משתמשת בגיל 17, ותמיד רכשתי מוצרים האלה בצרפת או גרמניה, ולאחרונה הם גם נפתחו בארץ, שזה מאוד נוח, ואני מאוד אוהבת מוצרים שלהם, בעיקרון לגוף ובשמים. אז כאן יש לנו מעטפה, בתוך המעטפה יש לנו פרוספקט, Welcome to the world of botanical beauty, וכאן מספרים לנו בכל קנייה אנחנו צוברים נקודות, שזה 10% מהקנייה יתקבל בנקודות, ואחר כך אפשר להשתמש בהם לצורך קניות הבאות. זאת אומרת, אם קונים ב10 שקלים, אז אנחנו צברנו כבר שקל אחד, שבעצם הם קוראים לו פרח. זה לא שקלים, זה לא נקודות, זה פרחים, וגם מעבר אפשר לקבל 20% ביום הולדת כהנחה נוספת. ומצד שני יש לנו כאן תמונות של 4 דוגמיות שמצורפים יחד במעטפה כאן, ואנחנו מקבלים דוגמית של בושם שנקרא Natural, וגם מקבלים דוגמית של מייקאפ, פאונדיישן למראה זוהר ואחיד. כאן יש לנו גם קרם נגד קמטים לאור קורן וזוהר, וגם יש לנו כאן קרם על החוט אינטנסיבי 24 שעות. מעבר לזה קיבלתי עוד 2 דוגמיות. זה דוגמית של בושם Natural, כי במעטפה מגיע ב-Limited Edition או Special Edition. כאן זה האדישן הראשון, Original, וגם קיבלתי קרם על החוט Youth Reactivating Care. אז כאן יש לי 6 דוגמיות ושקיות כאלה קטנטנות שמספיקות לפעם אחת. מעבר גם יש לי כאן כמה פרוספקטים
שמספרים על הסדרות שונות. כאן יש לנו עוד פרוספקט אחד קטן של מוצרים נגד קמטים. גם מספרים לנו מאיזה מרכיבים עשויים הקרמים. ויש לי גם קטלוג גדול ועבה שמספר לנו על פילוסופיה של החברה, מה הם המוצרים, מאיפה הם באים, מפרי, גם מספרים לנו על צמחים שבתמציות שלהם משתמשים בקרמים, על הסיפת שלהם, מאיפה הם באים. כפי שאתם יכולים לראות, הם באים מרחבי כל העולם ומספרים לנו על סדרות שונות שתלויות בגיל או סוג העור, ומוצרים לגוף קם, סדרה טעימה עם פירות שונים, וגם קצת על פסמים לגברים ונשים, וגם יש כאן קטלוג קטן שמספר של יבושה. יש גם סדרה של איפור. אני פחות אוהבת מוצרים של איפור מחברת יבושה, אבל אני כל כך אוהבת מוצרים שלהם לגוף שפשוט לא נורא. אז סיימנו עם תיאוריה. אז מוצר הראשון זה ג'ל רחצה. ככה הוא נראה, והוא מגיע בריח lime from Mexico. זה ריח מאוד חמוץ, מתאים יותר למקלחת של הבוקר. זה אחד מהמוצרים הראשונים שהכרתי מחברת יבושה, והיה לי, נראה לי, כל הריחות שלהם. אחד מהכי אהובים שלי זה ריח של קפה, שדווקא אין אותו בארץ. אני זוכרת שהיה לי קפה, קקאו, לבנדר, שקולית, שקדים, יסמין, תפוז, משהו עם קינמון גם, הרבה. אז הוא מאוד קומפקטי, מאוד חמוד. כל אחד יכול לבחור את הריח שלו שהוא הכי אוהב, ולא יכולתי לא לקנות את שמן הרחצה הזה המדהים. ככה הוא נראה, והוא מגיע with organic Moroccan oil, Oriental shower oil. הוא מגיע עם שמן מרוקאי, שמן אורגני, ושיש לו תכונות ממש טובות לעור, גם לשיער, ליובש. הריח הזה משגע. הוא מריח כמו דבש, משהו אוריינטלי. הוא יותר מתאים למקלחת של ערב או לפני שינה. אז אנחנו נעבור
עוד מוצר, והוא שמפו. Nutri Repair Treatment Shampoo. Silicone free, paraben free, colorant free for very dry and frizzy hair. הוא ללא סיליקונים, ללא פרבנים וחומרי צביעה, לשיער יבש ופריזי, לא מסודר. מגיע עם ג'וז'ובה, עם חוכומה, ויש לו גם ריח מאוד מאוד נעים. עכשיו מוצר הבא זה משהו נוסטלגי בשבילי. זה קרם גוף, אבל חשוב לציין שזה לא קרם גוף רגיל מסדרה רגילה. זה קרם גוף שמגיע מסדרת פסמים. זאת אומרת שזה Perfumed Body Lotion, תחליף גוף מהוסם. הוא יחסית יקר, זה 75 שקלים לקרם גוף כזה קטן, זה יקר, אבל שוב, מפני שהוא יותר משומש כריח מאשר לחות לאור, אז יותר מרוכז בריח, הוא יותר יקר. זה אחד מהפסמים הראשונים שקניתי לעצמי על הריח שנקרא Evidence, אז אני החלטתי דווקא לקנות קרם גוף מזה. באמת זה משהו נוסטלגי. אני זוכרת שאני קניתי פרסם את זה בפריס, וזה מזכיר לי כל הזיכרונות האלה. וקניתי עוד פרפיום, עוד טואלט, שיש בו תו שיש בבושם וקרם גוף הזה של אבידנס. זה הפרחים המדהימים האלה שלצערי אין אותם בארץ. הם כל כך מביינים לי את הגעה של אביב, לבלוב שקיץ מתקרב, והוא נקרא Lily of the Valley. זה ריח מדהים, מרענן, טהור, נקי. ועכשיו אני אעשה לכם טריגר שהכי מהאהובים שלי, שזה glass tapping. אני כל כך אוהבת צלילים של הזכוכית. אני גם אעשה, אני מקווה בקרוב, סרטון על כל הפסמים שלי, אז תשמעו את זה הרבה. כבר השתמשתי פה קצת, וכמובן הוא מאוד מתאים למזג אוויר החם הזה. אני אתן לכם גם להריח. איזה ריח מדהים. אז אתם יכולים להסכים. מקווה שפעם הסרטונים גם יעבירו את הריחות וטעמים. זה ריח שאני מאוד ממליצה. מי שמחפש ריח מרענן לחום הזה, זה אחד מהם. ודווקא עכשיו ראיתי יש אותם במבצע השני ב-50%. לכן אולי אתם תרכשו לעצמכם אם אהבתם. זהו, זה כמעט הכל. יש לי כאן עוד משאבה לשמן רחצה, והאחרון זה ליפ גלוס לשפתיים בצבע 71 פרלינה. פרלינה זה שוקולד בלגי. זה
מה שיש בתוך שוקולד בלגי. משהו מתוק כזה באמת בצבע של שוקולד כזה קפוצ'ינו. וזהו. זה מוצרים שהרכשתי. אני מקווה שאתם נהניתם מסרטון שהוא היה מגיע בשבילכם. אני קניתי מיקרופון, לכן כמובן יש הבדל בין שתי הסרטונים הראשונים שלי שעשיתי לטלפון. גם וידאו אני עדיין מצלמת בפלאפון, אבל כמובן צליל זה מאוד מאוד חשוב בסרטונים של ASMR. וגם אני יצאתי לאור, עכשיו אתם יכולים לראות מי אני. אני מקווה שהעבודה שאני עושה אתם מעריכים, וזה נותן לכם משהו טוב לנשמה. אז אני מאחלת לכם